נשיא מועדון מכבי חיפה, מר יעקב שחר. בשנת 92 נהיינו לבעלים של הקבוצה והפכנו להיות המועדון המקצועי הפרטי הראשון בישראל. הבאנו לכדורגל הישראלי בכלל ולעיר חיפה במיוחד כבוד גדול. על הפעילות הברוכה שלנו לאורך זמן מוכירה היום העיר חיפה ומניחה אבן פינה לרחוב על שמנו. כולם שותפים מלאים לכבוד שהעירייה מעניקה לי בקריאת רחוב על שמי. לכן אמרתי כולנו, ותודה לכולכם שבאתם לחגוג עמנו את האירוע המיוחד הזה. תודה רבה. היום זהו יום מרגש במיוחד עבור העיר חיפה כולה ועבור מועדון הכדורגל מכבי חיפה, בו אנו מתכבדים לקיים שני אירועים, או כפי שנהוג לחנות בכדורגל, הצגה כפולה, המדגישים את החיבור הכה חזק הקיים בין העיר והמועדון. יעקב היקר, הודות לתרומתך הרבה, הפכה מועדון מכבי חיפה בכדורגל לאימפריית כדורגל בעלת שם עולמי, אשר הישגיה הביאו כבוד רב לעיר, שהיום מוכירה לך תודה עצומה על כך. אנחנו עושים היום צעד ענק שיוביל לכך שחיפה תהיה לעיר הראשונה בארץ, בה יוקם מוזיאון הכדורגל הראשון בישראל, שיהיה מוזיאון, המוזיאון הרשמי של מועדון הכדורגל מכבי חיפה. אני מודה לכל מי שעזר לנו, ובראש ובראשונה לאנשים שלנו שלא איבדו את התקווה ואיצו בכם. ואין לי צל של ספק שכולנו נרווה נחת מהנולד החדש.